Angel. Happy birthday. Angel. Happy birthday. Angel, I'll give it. Hi, Angel. happy birthday, darling. מזל טוב אנג'ל, תעשה גם סטייל ככה. מזל טוב, אנג'ל. איזה גבר. איזה מדליק. היי! כן. But I got you. Ellen, you make me very happy every time you call to invite me to the show. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to ya. Happy birthday, Angel. מה יש מאחוריי? מה זה? זה חמוס? מגרפה? זה מגרפה. מזל טוב אנג'ל חמוד! לכבוד יום הולדת שלך החלטנו ליפול! 1, 2! היי! אנג'ל זה... יש לך את האנשים שזה אנג'ל. יש לך... אנג'ל זה חזק, זה... יש לך... אין, זה אנג'ל! זה אנג'ל! פשוט, אתה לא חושב על זה. אנג'ל! אנג'ל! אנג'ל. אני מנגן עכשיו לאנג'ל! כן. זוכר, היינו בתאילנד, היינו עושים משחקי נחושים. נכון? הנה, קבל מי אני. שקדי, יאללה ביי. האנשים באים אליי, אומרים לי, ליידי, איפה כל הסטייל, מאיפה מצאת את כל הגרוב הזה? אני אומרת להם, אני גדלתי אצל אנג'ל. אז אנג'ל, I love you.